נר שני, חנוכה תשע"ט. נגיד, זה דבר תורה קצר, שהתענוג שיש לנו, השמחה שיש לנו מהאור ומהסופגניות שכולם אוכלים פה, גם סופגניות בריאות, גם סופגניות טעימות. אנחנו שרים, שרנו לפני רגע מעוז צור ישועתי, וכאן נהיה לשבח. בשיר הזה שהוא ראשי תיבות, בבתים מתחילים במילה מרדכי ח', כל בית מתחיל באות אחת, מהנס שהיה לרואה זה מרדכי היהודי, איך קשור פה, אבל אותו נס שמרדכי מייצג בפורים, שמרדכי הוא בחינת צד ההשפעה איש ימיני, שמרדכי הוא החנוכה בפורים. בהתחלה היה מרדכי אומן את הדסה. ורמזו לנו בשיר הזה שגם הדסה, שהיא בחינת ג' בחינות ראשונות של זעיר אנפין, שזה בחינת הדס, רק היא הייתה שקראו לה הדסה, מצד הגבורות שבה, היא בחינת השפעה טהורה. רק שגדלה ונהייתה אסתר, שאסתר הייתה גלגול של שרה, אז היא מבחינת רצון לקבל, שהיא מבחינת פורים. עיקר הנס בפורים היה מגילת אסתר, לא מגילת מרדכי. ודווקא חנוכה הוא על שם מרדכי, כי מרדכי הוא הצד של ההשפעה איש ימיני, וחנוכה היא באמת מבחינת ימין. לכן דווקא עשו לנו רמז בשיר הזה מרדכי, אבל מרדכי בבית האחרון, חטא, מתחיל בחטא. כי חטא זה 8 ימים. בשיר הזה יש הרבה מאוד סודות שתמנו לנו בשיר. הרבש מתעכב על מה שכתוב יוונים, נקבצו עליי בימי חשמנים ופרצו חומות מגדליי. אז כל דבר ודבר הוא מספר לנו מה הכוונה. ובחרנו לתעכב היום על מה הוא פרצו חומות מגדליי. עניין חומה היא שמירה, לבל ייכנס זר לתוך המגדל, לתוך הגדלות של האדם. כאשר הוא מרגיש כבר גדול, אז יש חשש שיכנסו זרים. כל זמן שהוא קטן, הוא יודע שהרצונות שלו קטנים, אז קטן בטל בפני גדול. אבל כשהוא מרגיש כבר גדול בעצמו, מרגיש בגאוותו שיש לו כוחות משל עצמו, אז עלולים להיכנס אותה סתרה, אותם חיצונים. ונקרא תחום. החותם הזה, או המגדל הזה, צריך לעשות לו מן חומה. כי הקדושה נקראת מגדל מלא כל טוב. הסיטרא אחרא, אין להם יותר מאשר ריקנות, ומזה הם נהנים. וכעובדה, כאשר נהנים מהסיטרא אחרא, מגיעים משם לבחינת ריקנות. מדוע יוונים, החומה שאנחנו עושים, היא נקראת תחום, ונקראת חותם, אותם אותיות כמו תחום. אנחנו עושים איזשהו תחום ברור, זה קדושה וזה סתרה אחת. זה גם נקרא פרסה, שאנחנו פורסים את המדרגה, זה גם מעלה פרסה, של הפרסה ומעלה גירה. שמעלים את הגירות הזאת למקום של קדושה כדי לקבל מזה קדושה, לקבל מזה טוב. אותו דבר פה, אם יש לך קדושה, אתה צריך לעשות תחום. והתחום הזה אסור לתת לאף אחד לפרוץ אותו. היוונים פרצו את התחום. התחום הזה או החומה שאנחנו עושים היא אמונה שהיא על המחשבה והשכל החיצוני. וזה נקרא חותם ברית קודש. זו הסיבה שהיוונים רצו לבטל דווקא את מילה ושבת. כי מילה ושבת מציינים עניין גם את קידוש החודש, עניין של הקדושה, הם רוצים לבטל את מצוות האמונה, את הברית. כי ברית, היא מביאה לאמונה. כמו שכתוב, ומלתם את עורלת לבבכם. כשיש לאדם אמונה, השכל חיצוני לא יכול להיכנס. כי אמונה היא מעל השכל. וגם אם יש לו סיבות טובות בשכל, לעשות דבר מסוים, הוא לא מסכים. כל עמלם של היוונים, של צד היווני שבאדם, שזה רצונות הגוף, היה לבטל אותה מהאמונה
ולהכניס אותם בתוך הפילוסופיה הארורה. כך אומר הרבש, הפילוסופיה הארורה שהיא נגד האמונה, וזה נקרא חומה. את החומה הזאת הם רצו לפרוץ, והיו הרבה לדאבוננו מתייבנים. מתייבנים יש גם היום. איך אומרים המתייבנים? העיקר הבריאות. הבריאות זה העיקר? החיצוניות זה העיקר? המתייבנים הולכים למקום של הפילוסופיה, לתועלת הגופנית. איך אומרים המתייבנים? כדאי לך לשמור תורה כי תהיה יותר בריא. כי תהיה יותר עשיר. זה התייבנות. באותו שיעור שהצליחו להכניס את כל התענוגות האלה החיצוניים, בשיעור הזה פרצו את החומה, פרצו את האמונה. ותימו את השמנים. מה זה שמן? שמן, אומר הרבה, זה הבהירות שיש בתורה ועבודה. ונעשה טומטום וסיתום על הקדושה. שלא הרגישו חיות בתורה ועבודה. וזה היה הבעיה הגדולה. עכשיו כל אחד יכול להסתכל על עצמו, ממה הוא מרגיש חיות בחיים? האם החומה אצלו נפרצה? האם הוא מרגיש חיות מלימוד תורה, מעבודה, ממצוות, או שהוא מרגיש חיות מדברים אחרים? לדאבוננו, אני לא יודע מה איתכם, אבל אני יודע שאני לא נקי בזה. וכשאני לא נקי ואני רואה שיש לי תענוגות מדברים אחרים, וכשזה עומד מול תורה, אני שואל את עצמי, תורה? ירדה לי משמיים, כדבר נצחי. איך אני מעיז לבטל רגע אחד, לעשות דבר אחר, ולא לשבת להתעסק במשהו שמקשר אותי לקדוש ברוך הוא? איך אפשר? כי עובדה אני עושה ככה לפעמים לדאבוני. אבל אני חושב שיחד, בזכות נס החנוכה הזה שהיה לנו, הנס הוא שנצליח לבנות מחדש את החומה. כדי שלא יתמעו לנו את הבהירות הנפשית, בשכל וברגש, כך שנוהב ויעיר לנו ויהיה לנו בהיר דווקא המקום הזה של תורה ועבודה בדרך השם. את החומה הזאת צריך לבנות דווקא עכשיו, בבחינת הגבול, שזה מדרגת הגבורה, היום השני. אז הגבול הזה הוא גבול חזק שאנחנו צריכים לבנות אותו. והגבול הזה הוא גבול ברור של החומה. אני צריך לדעת מה קדושה ומה לא קדושה. אני צריך לדעת ממה אני נהנה בחיים. מה נראה לי מובן בחיים. איך המוח שלי, איך הלב שלי, איך האיכות שלי, איך התודעה שלי עובדת. ואם אני רואה שהיא עובדת רק על תועלת אישית גופנית, ורק על תענוגות מהעולם הזה, אני צריך להבין שהיוונים פרצו את חומות מגדליי. ואם כך, אני צריך לחפש את אותו שמן, את אותו קד שחתום בחתומו של כהן גדול, את מידת ההשפעה שהיא עבדות שלמה להשם יתברך. זה בעזרת השם נדבר עוד מה זה אותו קד שמן. אבל היום רק הנקודה הזאת. לא לתת ליווני לפרוץ את חומות האמונה. אני יהודי, אני איש ימיני, אני מאמין. אני כפי ראשי תיבות של השיר, אני כנגד מרדכי היהודי בחנוכה. ואני לוקח על עצמי את מצוות האמונה שהיא תשמש בעזרת השם חומות מגדליי. לחיים.